כמה בורא עולם באמת קרוב אלינו. כתוב בפסוק, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים. ככה, חשבת השבוע אם אני לא טועה. השאלה היא, שבוע שעבר ראינו את האטמוספירה של מצרים, מה זה התאומה הגדולה, איפה, מי יכול להיכנס שם. אבל לעומת זאת, איך הקדוש ברוך הוא יכול לצמצם את עצמו כביכול, לצמצם את עצמו ולהכניס את הקדושה הנוראית הזאת לתוך מצרים. בשבוע שעבר ראינו שמשה רבנו לא רצה להכניס את הילדים שלו למצרים בשביל שלא יכאבו לו. אז בורא עולם, ככה כתוב בפסוק, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, זאת אומרת שבורא עולם צמצם את עצמו והכניס את עצמו לתוך מצרים. איך ייכנס במקום רפש שבטית כזה? איך עשה את זה הקדוש ברוך הוא? תשובה. מצינו שכהן יכול להתאמה לקרובים שלו. לאביו, לאמו, יש מת. אז לא כל בן אדם אסור לו, כהן אסור לו להתאמה למתים. אבל אם זה הקרובים שלו, אביו, אמו, אחותו, הכהן יכול להתאמה להם. אז יש לו מצווה כמובן לקחת אותם, לקבור אותם. רק אלה. למה? כי כהן יש לו דרגה מיוחדת של קדושה. לא לכל אחד הוא יכול לעשות את זה. יש מציאות שכך גם הקדוש ברוך הוא. בגאולת ישראל נכנס כביכול הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כדין של קרוב. כמו שבכהן יש דיני קרבה, אז הוא יכול להתאמה אליהם כביכול. להם. אותו דבר הקדוש ברוך הוא כביכול הכניס את עצמו כדי להציל את עם ישראל. איך כתוב בפסוק? לבני ישראל עם קרובו, הללויה. מה זה עם קרובו? אומר שיש להם דין של קרבה. הם כביכול אותו דבר כמו בחינת הכהן למשפחה הקרובה שלו. ככה הקדוש ברוך הוא קרוב לעם ישראל. גם פרשת פשוט שבוע הבא אנחנו נקרא, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. למה? כי קרוב הוא. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יש לו מציאות של קרבה לעם ישראל. מצד אחד דוד המלך אומר, ואני קרבת אלוקים לי טוב. הקדוש ברוך הוא וישראל ואורייתא אחד הוא. הם אחד. ואם הם אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, זה אני. אני לא יכול להישאר מחוץ לתאומה, להגיד אני קדוש, והם יישארו בתאומה של מצרים. כי הם חלק ממני. אם הם חלק ממני, בורא עולם נכנס לתוך התאומה של מצרים, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, לקח אותם ולגאול אותם. וזה מה שכתוב, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים. תראו שבורא עולם צמצם את עצמו לתוך התאומה, כדי לגאול את עם ישראל. מי שמבין שהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא זה קשר של קרבה, זה קשר של אהבה. שבורא עולם אומר, אהבתי אתכם אמר השם. זה לא סתם. זה באמת הוא אוהב כל יהודי ויהודי. כל אחד ואחד זה בן לקדוש ברוך הוא. כל אחד ואחד חשוב לו. אז בן אדם הזה יבין ממילא כמה הקדוש ברוך הוא רוצה לטובתו. כמה הוא רוצה לעשות לו טוב. כמה הוא רוצה לתת לך את כל הישועות שבעולם, לא להצמיח ישועה אחת, את כל הישועות שבעולם רוצה לתת לך. אבל אשמים אנחנו, אבל אנחנו צריכים לעשות את השינוי. אנחנו צריכים לעשות את ההשתפרות. אנחנו צריכים להתקדם. אנחנו צריכים להראות לו שאנחנו מאמינים בו. וברגע שהיהודי יראה לקדוש ברוך הוא שהוא מאמין בו, ולא רק שהוא מאמין בו, שהוא מוכן להתבטל לכל התכנונים שבורא עולם מתכנן לו ביום יום. ומה בורא עולם צוחק? מהתכנונים שלך. אתה חושב שאתה מנהל את העולם. איך שאתה מתחיל ביום? יש אנשים שכותבים את זה. על הבוקר הוא קם. זה כמו הוא למד את זה באיזה קורס. שאני רוצה שיהיה לי סדר ביום, אז אני צריך לתכנן את היום. אז הוא כותב, היום אני אהיה בזה, מחר פגישה עם עורך דין. אז זה, ועל כל זה בורא עולם מגחך וצוחק עליך. הוא אומר, איפה הבן אדם? הוא לא יודע, עוד שנייה יש לי לוז שלו, אני מקפיץ אותו לחיפה שם, איך קוראים לזה? שכחתי לך את זה בחדרה.
יש לי שליחות בשבילו שם, יש שם איזה יהודי להציל עכשיו. הוא לא מבין בכלל שכל מה שהוא עושה זה שטויות במיץ עגבניות. יש מנהל אחד. זהו, נגמר. מעכשיו אתה צריך לקום בבוקר, כמו שאמרתי לפני כמה שיעורים, אומר בעולם, איפה אתה רוצה אותי? ואם לא, אז תתחיל בסדר של החיים שלך, אתה תראה לאט לאט בעולם מגלגל אותך לאן שהוא צריך אותך. גם אם לא תרצה, גם אם לא תהיה מרוצה, גם אם תכעס, לא משנה איפה אותי. הכל זה עבודת המידות שלך. ואם אתה תזכה להיות כאפרא דאלמא, זה כבר הדרגה הגבוהה. תזכה להתבטל כאפר לקדוש ברוך הוא לשליחויות ששולח אותך, אז בורא עולם משם יצמיח לך ישועות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.